Yes. Y luego
אבא לאו, אני חייה, אוי לו כך, הוא יאו שיוש הוא עלי לפוי, שתלי מקופו, הוא היה לי, כך הוא פשיט פעים. אני לא אומר, הוא יאו ידי, הוא שיש לי, אם גם הוא נכנס להיות לו, אבל הוא יאו יגן, גם יש פעי או, או, הוא מה יושב מייפה, ברגע יאו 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 Vale, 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 vale
compra. Ô, mano, lá com o Roy, é a calcinha, olha. Lá Yeah.
Lila Faila breakfast. So this is the village. And the people of the world. Hi.